יעקב ברדוגו, בוקר טוב. בוקר אור, טל. אז שמעת את הדברים של עוזי דיין, שאומר שקודם ינסו לנצות את העניינים המדיניים לפני שנראה כאן מלחמה גם בצפון. אז מה אתה יכול לספר לנו על מה שקורה בזירה הצפונית מבחינה מדינית, כמובן עם כל הנושא האיראני וכמובן חיסולו של אל ערורי? והאם להערכתך אנחנו עומדים לקראת מלחמה שם בצפון באופן מוחלט? אני קודם כל קטונתי מלחלוק על אלוף עוזי דיין, אבל כן. כפי שאני רואה, בצפון יש מלחמה. בצפון יש מלחמה, נכון, מלחמה, בהתחלה הייתה הגנה התקפית, ככה קראו לזה, אבל אנחנו נמצאים במלחמה בצפון. נכון שלא בעצימות הגבוהה ביותר כפי שאנחנו רואים בעזה, אבל אנחנו במלחמה. המלחמה הזו היא חלק מאותו תהליך מדיני שמתנהל במקביל ויגבר כשבלינקן יהיה באזור, כשאוכשטיין יתחיל להיכנס לתמונה. יש רצון של האמריקאים, של הצרפתים, של אחרים לנסות ולסיים את האירוע בצפון באיזה סוג של 17-01 מוקטן. בואו נזכור, 17-01, שכול... ברור, בואו נגדיר, 17-01, לפי מיטב זיכרוני, דיבר על כך שחיזבאללה לא יהיה בלבנון. עכשיו מדברים רק שיחזיזו את כוחות רדואן מעבר לליטני, ואת סוגיית הטילים יזיזו למועד אחר. אז זה 17-01 מוקטן, זה לא 17-01 כולל. אבל בואו נצא מנקודת הנחה שכרגע המשימה המרכזית היא להסיט את כוחות רדואן מעבר לליטני. זו הסוגיה שכרגע דנים בה האמריקאים, הצרפתים, אבל זה חייב להיות תחת אש. אני לא רואה את האירוע הזה, אפילו המוקטן של 17-01 המוקטן, בלי אירוע, בלי ימי קרב ובלי מלחמה עצימה יותר בצפון. אני לא רואה את חיזבאללה מוריד את היכולות שלו ככה בקלות באיזה הסכם מדיני. כמובן שהסכם מדיני הוא תמיד עדיף, אבל גם הסכם מדיני צריך להביא תוצאה. לשם חותרים, דרך אגב, למה שאמרתי, חותרים להזזת כוחות רדואן, אבל לא ל-1701 שזועקים אותו, כי הנושא של 1701 מורכב יותר. אז מה בלינקן ינסה להשיג בביקור שלו כאן בישראל? הוא צפוי להגיע כבר ביום שני. מה המטרה העיקרית של הביקור הזה? ואני גם רוצה התייחסות לזירה הדרומית, כמובן. תראי, כל הניסיונות להסיט את העיניים מהכדור, להסיט את העיניים מהזירה הזאתית, היא תקלה מאוד גדולה שאנחנו נכנסים אליה, כמובן בעזרתם של גורמים זרים, אבל בעזרתה גם של התקשורת הישראלית. אני אחזור ואגיד, לא תהיה תוצאה אחרת, לא בצפון, לא ביהודה ושומרון, לא מול החוטים ולא מול הסעודים לענייני שלום, אם לא תהיה השמדה של החמאס בעזה. מי שחושב שאפשר לסיים את האירוע בעזה בנקודת הזמן הזו, ולצערי רבים במסכים חושבים על כך, ורבים בעיתונאים הישראלים חושבים על כך ונותנים אורך נשימה לסנואר, מי שחושב שלסיים את המשימה בעזה בלי חיסולו של החמאס, טועה טעות גדולה, וזה צריך גם להעביר לאמריקאים, ובעיקר לתת את המשך הפקודות לצבא. אין דבר כזה מעבר משלב ב' לשלב ג' עם הורדת עצימות האש או הורדת עצימות הלחימה. עצימות הלחימה צריכה להיות גבוהה עד חיסול החמאס. ולכן כל ההתנהלויות מסביב הם בעיניי בסוג של טעות. אני, עד כמה שאני מבין, אמרתי אתמול, אני אמשיך להגיד היום, לצה"ל, בכל הקשור לח'אן יונס, ניתנה ההנחיה להמשיך בעצימות האש הגבוהה, ואנחנו צריכים לראות את זה. חיסולי גדודי החמאס בח'אן יונס הם כרגע משימה אפשרית ושצריכה להתבצע בטווח הקרוב.
סוגיית רפיח תבוא לפתחנו, סוגיית פילדלפי כן. גם תבוא לפתחנו, אבל קודם כל צריך לסיים את הפעולה בעזה. הכל תלוי בחיסול החמאס בעזה. כן. הכל כולל הכל. אבל בסוף אנחנו יודעים שהאידיאולוגיה של החמאס זה בעצם רעיון, ויש הרבה אזרחים ברצועת עזה שמאמינים ורוצים להשמיד אותנו, אז גם אחרי שחסלו את החמאס, אנחנו נצטרך להתמודד עם אותם עזתים במרכאות כפולות בלתי מעורבים, והשאלה, מה בנוגע לסיפור של הגירה מרצון? אתמול יושב כאן באולפן, באולפן הפטריוטי עם השר מיקי זוהר, ואומר שבכלל לא דנים באירוע הזה של הגירה מרצון, כי אין יכולת למדינת ישראל לעשות את זה בגלל התנגדות עולמית. ואני שואלת, באמת, אין יכולת לשאוף להגירה מרצון של הזאתים? תראי, במזרח התיכון ובעולם כולו היו הגירה מרצון של הרבה מאוד אנשים, מסוריה, מלבנון, מעיראק. אני חושב שלא להעלות את האופציה הזו, זו טעות גדולה. האופציה הזו קיימת, האופציה הזו קיימת במזרח התיכון. יכול להיות שאומר השר זוהר דברים שצריכים להישמע, לא שאני תומך ולא שאני לא תומך, אבל סוגיית הגירה מרצון היא כבר על השולחן. מי שחושב אחרת טועה טעות גדולה. חלק גדול גם מהמדינות יודעות שהנושא הזה של הגירה מרצון הוא אפילו בקשתם של העזתים. אני עדיין לא רואה את הירדנים, אני לא רואה את המצרים, לא רואה את הקטרים, לא רואה את המדינות הערביות ססות לקבל אותם. אולי יש מדינות אחרות, כי בוא נגיד, העזתים הוציאו לעצמם שם של טראבל מייקרים מאוד גדולים, ולכן יש לנו פה אירוע אחר. אבל לא לשים את הסוגיה הזו, לא לדון בה, לא לחשוב שיש פתרונות אפילו בעבור 100,000, 200,000, 300,000 ואולי אפילו יותר, בעיניי זו טעות. סוגיית ההגירה מרצון, ירצו או לא ירצו, תהיה על השולחן לאורך תקופה מאוד ארוכה. ואני חושב שטוב ללובשי המדים, אלה שהפילו את הקונספציה במשך הרבה מאוד שנים, שיושבים באולפנים ומסבירים לנו מה צריך ומה לא צריך לעשות, אז אנחנו, איך אומרים, אנחנו למדנו אתכם, בואו ניתן גם לאחרים לדבר. מעניין, מעניין לשמוע. אני בעדינות יתרה אומר. כן, כן, מעניין לשמוע את הזווית שלך לאירוע הזה. טוב, אי אפשר שלא לדבר על הנבצרות, ועל כך שבג"ץ סיפח לעצמו את היכולת לבחור בעצם בעתיד מי יהיה ראש ממשלת ישראל, ברדוגו. קודם כל ראינו שהטרילו את המדינה במשך שנה. ענת ברון ואסתר חיות לא מפסיקים לייצר את הטוב הזה של ניצחונות על חודו של קול, בעצם ניסיונות לעשות פה הפיכה משפטית. בואו נשים את זה, אנחנו במלחמה, טובי ילדינו נלחמים, טובי בנינו נמצאים בשעות הקרב, אנחנו קוברים מתים, ולבית המשפט העליון אין בכלל מה שנקרא הבנה של החברה בישראל. לפעמים לפני האור יש חושך מאוד גדול. הבג"ץ של השבוע האחרון, שתי ההחלטות שלו הם החושך הגדול מאוד. בעזרת השם, בשש אחרי המלחמה, כשהילדים יחזרו, הלוחמים יחזרו, אני חושב שיהיה אור אחר. בית המשפט העליון כבר יהיה במקום אחר. עכשיו מלחמה. עכשיו לא עוסקים, לא בברון ולא בחיות, שימשיכו לשבת בבתי הקפה בתל אביב וברחביה ולצקצק. אנחנו ננצח, וזאת המשימה שלנו. באמת אני לא מתייחס לדברים המטורללים. אתה יודע, את השופטת קבעה בפסק דין הסבירות, שיש קשר בין הסבירות לבין מה שקרה בשבעה באוקטובר. כן, רק אנשים אטומים, אנשים שלא מחוברים, אז אני אגיד את זה ויעצור פה. כן. בעזרת השם, ילדינו יחזרו, ואני חושב שהאירוע הזה יהיה חלק גדול מהסדר היום הציבורי הישראלי, וגם יוכרע אחרת
מאשר בית המשפט העליון אחרי השבוע. ורואים פה מי מתעסק בטובתה של ישראל ומי מתעסק בעצירת הכוח ובשמירת הכוח עדיין באגפים שלו. ברדוגו, תודה רבה. רגע, מילה שלך לתוכנית היום. טל, שנייה, יש לנו? כן. תוכנית היום. ברור, אז כן, מצפה להיות. מרתקת. נכון. יהיה לנו את פרופסור יעקב נגל ופרופסור יונתן שנרזל מה-FDD, מהוושינגטון, שבאים לרעיון מאוד מיוחד על הספר שלהם החמאס ועל מה שקורה, רעיון מיוחד של פרופסור מארצות הברית מה-FDD. מעניין. לאחר מכן הפאנל שלנו עם פרופסור סממיין, עם פרופסור סיבוני, עם פרופסור זליחה, הרבה פרופסורים היום, עם דורון כהן, כולם באולפן, והשר דודי אמסלם, פעם ראשונה ברעיון מיוחד מאז המלחמה, מאז השבעה באוקטובר, השר דודי אמסלם באולפן, תבואו, יהיה מרתק. אנחנו נצפה, ברדוגו, באמת נשמע מרתק. תודה רבה לך על הדברים האלה, והמשך יום טוב.